של אתמול. כן, אתמול. דרך אגב, זה חלק קטן, לקחנו מפה כבר 4 משאיות. עכשיו את שקטה, הילדים נרדמו במיטה, חדשות אומרים שסוף, לנו זה נראה התחלה, עוד באותו היום. המרחק האווירי בינינו לבינם הוא 800 מטר. יש לנו כמובן את בית לאיה, בית חנון, סג'איה, ג'בליה, שייח מוניר, שייח זיאד, כל מה שמאפיין את האזורים האלה זה שמכל מקום שם יורים עלינו רקטות. עכשיו מעבר לירי רקטות אנחנו מתמודדים עם מה שנקרא, אתה יודע, חדירות מהגדר. נשאר מה נשאר, שיר ישן הנשאר, מה נשאר ולא כואב, לחמם בו את הלב, מה נשאר מה נשאר. אנחנו משתדלים להביא תרומות שיעזרו לרכוש מזון. נועם שפירא עם תנובה, אני עם מפעל עוף טוב בעמק יזרעאל. חבר מביא חבר. כאן אתה רואה את הפסיפס של כל הרובדים בעיר. יש לך את ההומלסים, את האנשים שחסרי בית, יש לך אנשים שהם פגועי נפש ותשושי נפש, והם באים לשרוד פה. האווירה וההוואי נותן להם העצמה אישית, הם מרגישים שנכנסים למסעדה. הייתה מסיבה של יום המשפחה. נכון. פתאום צבע אדום. רצנו מהר למקלט, פתאום היה פיצוץ אדיר. והתקבע, היה הפסקת חשמל, הקסם נפל 2 מטר מלידינו, בבית שממש קרוב לגן. ילדים היו בטראומה, והקטנים בחרו, לא רוצים לגן היום, לא רוצים ללכת לגן. זה השגרה, אין מה לעשות בבית, חייבים ללכת לגן. מרכז החסד? ניתן ירושלמי. מה אתם מביאים להם? שלמה אסף בירושלים מכל החברים. שלמה, ספר לי אייל מאיפה אספת ומה הבאת. ילדים, צעצועים, כלים, ציפורים, גן עדן, אל תשאל. יש עוד, שלמה? כן, כן, בבגז. הבגז לקחו. המושב האחורי. ברוך הבא לחנות שלנו, שלא מביישת את בעליה ואת קוניה. זאת חנות יד שנייה. כאן ניתן למצוא פרטי לבוש, מוצרי חשמל ביתיים, כדי לשנע או להתחיל לפחות בנייתה של בית בישראל. ולצערנו משבת לפני 3 שבועות אנחנו מושבתים מעשייה, כי החנות נפגעה מההדף של אותו קסאם ביום שבת. זה צמוד לפגיעה, ממש. כאן רואים את הרסיסים. יש מעון לילדים, ו30 מטר בצד שמאל שם, זה מרכז איסוף של המזון, שמאות אנשים בשבוע מקבלים את המזון. אני עכשיו חזרתי מעלומים, בקיבוץ תורננו קבוע. בבוקר הספקנו להביא גם גזר מקיבוץ דורות. אני פורק כזה, בעזרת השם נוסע לרחובות להביא תפוזים. בינתיים יש שם קבוצות שאורזות. בבוקר יש לי תרומה של בצקי ומאפים מאזור נתניה. יש לי סמיכות באזור תל אביב, חוזרים ומחלקים את זה. אנחנו נותנים מנה יפה של אורז, שמן, סוכר, קטניות, ממתק לילדים, דגים, בשר, דבר מאפה, בורקסים, עוגיות לשבת שאפשר לאפות. כל המכלול הזה זה שווי של 200-220 שקלים בערך. חבר'ה, עוף טוב, ים שתבינה ושהכל אני חותם אישית, ואתם מעבירים את זה דרך קיסריה, ואני אישית חותם על כל אחד. נהדר. הדברים הנהדרים שאתם. לחמם בו את הלב, מה נשאר מה נשאר, שיר ישן הנשאר, מה נשאר ולא כואב, לחמם בו את הלב, מה נשאר מה נשאר, שיר ישן הנשאר. ילדים שנמצאים משעה 1 עד 6 בערב כל יום, ארוחת צהריים, שיעורי בית, התנהגות כללית, שיחות של נפש על יום אתמול, על המשפחה ועל כל מה שקורה. לפני שהם הולכים הביתה הם גם אוכלים ארוחת ערב ומלווים אותם הביתה. הרווחה בשדרות הרבה תקציב אין לה לכך. יש אנשים טובים באמצע הדרך, החברים שנקראים, שמסייעים ועוזרים המון במסעדה לילדים לצאת, זה בבגדי חורף לילדים, זה
בקניית כוננית, משחקים, ארונית, מחשב, כל קנייה נהנית בחינוך. יש לי משענת שאני יכולה, אם אני מקימה איזשהו פרויקט, אני יכולה לשתף אותם כי אני יודעת שיש מי שיעזור לי ויתמוך. עכשיו אני עושה להם יום הולדת, הזמנתי ליצניות למחר. הילדים האלה לא חגגו יום הולדת. אני קונה עוגה, חטיפים, כיבוד, מתנה לילד. כל שתיים חוגגים להם עם החברים, כל אחד חברים, משפחה, כל שעה אני מקדישה לילד, שזה יהיה רק שלו נטו. תלמידים בחוץ, דק צבע אדום. פעם ראשונה שהם הגיעו לכאן, פעם ראשונה שאנחנו הגענו לכאן ביקור. אתה רואה נהירה של כל התלמידים פנימה, ככה התחיל הביקור שלנו בבית הספר הזה. אנחנו מתמודדים עם אוכלוסייה מאוד מגוונת, הילדים עם קשיים לימודיים קשים מאוד. יש לנו גם תלמידים טובים. אחד הקשיים שאנחנו מתמודדים כאן זה קודם כל בעיית החרדה, הפרעות של קשב וריכוז בגלל נושא החרדה. יש לנו צוות פסיכולוגים, יש לנו צוות יועצים. יש לנו גם סדנאות טיפוליות שהמטרה שלהם קצת להפחית את החרדה ולטפל באותם ילדים שהם נתונים בלחץ. המון שיחות. אתם בודקים כיצד החנקן שהוא אחד ממרכיבי המדיום, המצע של גידול האצות, כיצד הוא משפיע על התוצרים. למה אני צריכה לדעת? מה התוצרים האלה נותנים לי מבחינה ביוטכנולוגית? בבייסימטיקה אני צריכה לדעת. אוקיי, אבל זה נפגש היום. זה פחות משודרג, זה משנער משודרג, זה מה שנשאר, בייביטל. ודרך זה את רואה את התינוק? עשינו... זה מוצר של... אני צריך להוריד את הבגדים מהמחר. בנות, אתם ככה רוצות להציג את עצמכם? אני גרה בשדרות 12 שנה. מאיפה עלית לארץ? מאוזבקיסטן. באיזה תיכונה? מקיף כללי. גוטווירט? כן. יפה. היינו שם גם בפעילויות. כן? כן. לא שמעתי? ספר כמה שנים את פה בבית החם. וואו, אני לא יודעת כמה לספר את אחרי שנפרדנו, לא הפסקתי לבכות, מתגעגעת, תחזור אליי אהוב, שראיתי אותך. כל אחת ואחת היא באה עם רקע משלה, והצוות הוא מאוד משתדל לתת את המענה מהדבר הכי בסיסי לעד משהו מאוד מאוד טיפולי, הלו"ז מאוד מובנה ומסודר. כל שעה יש מה לעשות, כאשר בדרך כלל ההתנהלות היא שבין 4-4.5 התכנסות של מה נשמע, לשאול באמת איך עבר עליהן היום. מ-4.5 עד 6 זה שעה וחצי, שעה טיפולית, יש מנחות מקצועיות שבאות מחוץ לעיר, וככה נותנות איזושהי הנחיה העשרתית, טיפולית, שזה מתחיל מקורס איפור שהן נורא ככה אוהבות, וזה יכול להיגמר בקורס אילוף כלבים, שזה משהו מאוד מאוד טיפולי. מ-6 עד 7 בדרך כלל זה זמן ארוחת ערב, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, כי הרבה פעמים הבנות מגיעות במיוחד בשביל ארוחת ערב, ולאו דווקא הווי חברתי או עזרה בשיעורי בית, או הנחיה שככה מאוד מאוד מספקת להן המון מידע והכוונה. זה חיים אוליאל. שלום. ברוך השם הגיע, ברוך השם. עכשיו, החלום שלנו בגדול זה להמשיך עשייה מוזיקלית שנעשתה כאן לפני שנים, קובי אוז, טיפקס וכניסת השכל. כשאנחנו היינו קטנים חשבנו שאי אפשר בעולם להגיע ממקום כזה קטן, להגיע לקדמת הבמה ולהיות בכל תוכנית טלוויזיה ולהופיע בארץ ובעולם. אנחנו רוצים לעורר באנשים
את ההרגשה שזה אפשרי. זאת אומרת, כל חלום מתחיל עם חלום, גם ממקום הכי קטן שאפשר, או מקום שלכאורה נראה שמראש אין לו סיכויים. כרגע בינתיים משמש לנו איזה מקום קטן למופעים, ויש שם במה מסודרת וזה, זה עדיין לא המקום הכי יפה שיש, אבל בגדול, כמו שאני רוצה לראות את המקום, זה אמור להיות קומפלקס מוזיקלי. תראה איזה יופי. היום יש כאן את אתי אנקרי ושרה אנג'ל. תהיה מתקפת קסמים כמו אתמול, שהיו 15 קסמים ונפל בבתים וכאלה, אני בהחלט אבטל את המופע, לצערי ולצערם של תושבי שדרות. איך זה מרגיש? אין עתיד באופק, אין מקום שיש סיבה טובה להיות בו. איך זה מרגיש? להיות תמיד בצד, אף פעם לא באמצע, אף פעם לא קרוב, קרוב מספיק, לא לקחת חלק. איך זה מרגיש? ואין לי חלק